שלום חברים, והיום אני יודע, אני לא מצלם טוב, אבל זה מקרה חום. מצאתי פה, לא מצאתי. אתם רואים טוב? אני לא יודעים את הקפה. המכונית שלי היא סירה. בטעות קפצתי איתה למים והיא סירה. סירת משוטים שטה לה בים. וכולי וכולי, 37 קמ"ש. וואי, סתם. אוי, זה כל כך כיף. אני אקרא לסרט הזה, נו, איך אני אקרא לזה? תחשבו לי בתגובות איך לקרוא לסרט הזה. רגע. היי אופנוע ים, היי. אוי, היי סירת משוטים, היי. אני רוצה שתשימו לי לייק לסרט הזה, אני יודע. לא, הוא לא יהיה קצר. שיהיה, הוא עדיין מאוד אוקיי, בקיצור. נראה לי אנחנו נסיים עכשיו את הפרק. מה את עושה? מה? כמו רוח. מי נוגע בי? לא משנה מה, פשוט תשימו לי לייק על הסרט המצחיק והמוזר. המוזר, אני מכוון בעיה, מוזר. מוזר! אני אקרא לו מכונית ששאתה בים, אני מניח. תשומו לי בתגובות איך נקרא המשחק, כי שכחתי. כן. טוב, אז ביי ביי. אני אצא עוד סרט של המכונית הטבולה. ביי ביי.